קולוניאליזמים שונים, צרפתי, בריטי בעיקר. כלומר, סוריה, מצרים, 46, עדיין תחת שלטון בריטי, ישראל, 48, והאחרונה שבהם, שחתמה היא סודן ב-56. יש לנו פה 10 שנים מעטבות שההפנמה של התהליך, של גיבוש הזהות, היה לכאורה מושתת על תפיסה של מדינת לאום, אבל בפועל כולנו יודעים שהמשפחה, החמולה, השבט, העדה, הדת, הם אלה שהכתיבו, וכמו שאנחנו רואים, שימרו את מעמדם זה לאורך אותם 100 שנה, וכשמגיעים לתחילת המאה ה-21, מסתבר שהם רלוונטיים לא פחות מה-Nation State. באותה תפיסה מבנית, בינלאומית כוללת, אני יכול לומר שאם 200 שנה הזיהוי של מדינות לאום באירופה, בארצות הברית, במזרח אסיה, או באמריקה הלטינית, היה מושתת על התפיסה הזאת, הרי שמאז שהחל תהליך הגלובליזציה הכלכלי, כלומר בסוף שנות ה-70, ועבר מהר מאוד לתהליך פוליטי ולפוליטיקה של זהויות, הרי גם העולם המערבי מתחבק בזהויות שלו. הרי לא סתם פוקיאמה רצה לסיים את ההיסטוריה בתחילת שנות ה-90, בכלכלת שוק ובתפיסה עולמית אמריקאית, והנטינגטון ענה לו, רגע אחד, זה לא פשוט, בהתחלה במאמר שיש התנגשות בין ציוויליזציות, מה שהכריח את הנטינגטון להגדיר מה זה ציוויליזציות ולפתוח שיח חדש לחלוטין בעולם שנוגע ישירות לעניין של זהויות, יחד עם בנדינג אנדרסון, שאנחנו מדברים על קהילות מדומיינות, הכל הוא נושא של שיח של זהויות, שהוא משליך באופן ישיר על נושא הדיבור שלנו פה. אז למה זה משנה? כי כשהנטינגטון הגדיר זהויות או ציוויליזציות, הוא הגדיר למשל את סין כציוויליזציה, אבל זה ברור, סין היא גם מדינת לאום וגם ציוויליזציה ששורשיה נטועים עמוק מאוד בעבר. כן, אני לא רוצה לחזור לשושלת מינג, יש פה מומחים גדולים ממני לעניין הזה, אבל הוא גם הגדיר את האסלאם כציוויליזציה, והאסלאם בהגדרה הוא לא מדינת לאום. האסלאם בהגדרה הוא דת גלובלית. כלומר, זה לא המבנה המדינתי שהיינו רגילים אליו ב-Nation State של 200 השנים האחרונות, אלא תהליכים עוברים על העולם שמשנים גם את תפיסת הזהות אצל האנשים, שזו משמעות עמוקה ביותר כשמדברים על תרבויות ועל חברות ועל מדינות באזור שלנו. לכן, כשהתגבשה הפנביות של תחילת שנות ה-20 של המאה ה-20 והתחילה להבשיל, זה היה תהליך של כמה עשרות שנים. עד שהדבר הזה בא לידי מימוש פרקטי, זה היה ב-1945, כשהליגה הערבית הוקמה, אתם זוכרים על ידי מי? על ידי הבריטים, כן? והליגה הערבית משמעותה הייתה להכיל את הלאומיות הפן-ערבית, שאמרנו קודם, הקאומיה, ולא הווטניה, שהיא לאומיות טריטוריאלית של כל מדינת לאום ערבית, ואם אנחנו סוברים שמי הוא יהודי, זאת בעיה זהותית שמכונה רק לנו, אז לכל ערבי יש לפחות שתי זהויות. הוא גם ערבי, אבל הוא גם סורי, עיראקי, מצרי, תימני וכולי. לפני שהתחלנו לדבר על זהויות נוספות, שנדבר עליהן יותר מאוחר. כלומר, כשהמדיניות של התחלת עצמאויות למדינות הלאום הצעירות במזרח התיכון בא לידי ביטוי, סוף שנות ה-40, הפן ערביות כבר הייתה מושרשת כאידיאולוגיה, וכדי לקדם אותה, אחד המוטיבים המרכזיים היה לשים את ישראל, את הישראל, היהודים, הציונות, כיעד, שהוא לא שייך לאזור הזה, שהוא נטע זר בו ושצריך להחריט אותו ולהיפטר ממנו. כשעבד אל נאסר לקח את השלטון במהפכת הקצינים החופשיים ב-52, הוא שם את ישראל באחד על ראש שמחתו, כתוצאה מהניסיון הראשי שלו כשבוי בפלוג'ה ומלחמת השחרור וכולי, וזה, מחוות הצריבה הזאת של ישראל, הניעה אותו לשכנע את הלאומיות הערבית לשים את ישראל החריגה באזור הזה על ראש שמחתו. וזה מה שהיה. אם נתרגם את זה למונחים פוליטיים, צבאיים, אז אפשר להגיד שבמלחמת השחרור, אחרי שהאו"ם מכיר במדינת ישראל באותו לילה, הותקפנו על ידי 5 מדינות ערביות, על סמך האידיאולוגיה הזאת, סלעים,
סוריה, לבנון, ירדן, עיראק ומצרים. במלחמת ששת הימים רק על ידי שלוש מדינות, מצרים, סוריה וירדן. במלחמת יום כיפור רק על ידי שתי מדינות, מצרים וסעודיה. על סמך האידיאולוגיה הזאת, ברור שמלחמת ששת הימים הייתה שבר גדול ללאומיות הערבית בכללה, אבל זה נושא לדיון אחר. ולמעשה, מ-77, כשסאדאת בא לפני כ-40 שנה לירושלים, אנחנו לא צריכים להסתכל על הקונפליקט בינינו לבין שכנינו כקונפליקט ערבי-ישראלי. אחרי 77, 79, הייתה מהפכה אסלאמית, האיראנים שינו את כל המתווה של המשחק במזרח התיכון, ולמעשה, מאז אימוץ המדיניות האיראנית הכניס משוואה חדשה של סכסוך איראני-ישראלי למזרח התיכון. אנחנו עדיין ממשיכים מתוך הרגל לדבר על סכסוך ערבי-ישראלי. נכון שיש גם סעיף פלסטיני לעניין הזה, אבל בסך הכל הסכסוך מונע על ידי האיראנים. כשאני רואה מומחים נדהמים עכשיו, איך יכול להיות שהאיראנים סגרו את הסהר הראשי דרך סוריה ולבנון למען טרטוס וימצאו מוצא לים? הרי אני קצת מתפלא על התמיהה שלהם, הרי הנשיא חסן הירדני הגדיר את הסהר הראשי כבר לפני עשור. כלומר, אין פה שום דבר חדש במובן הזה שהיה צריך להפתיע אותם. מה שכן חדש הוא ההבנה במהלך העשורים שמ-48 ועד 77 אצל חלק נכבד מהחברות הערביות שמקיפות אותנו, שיכול להיות שהשימוש בטרמינולוגיות פן ערביות כנגד ישראל שמחויבות לפתור את הסוגיה הפלסטינית, הפערים שבינם, בין הסלוגן לבין המציאות, הם הולכים וגדלים. כלומר, יש דיסוננס הולך ומתרחב בין הדיבור גבוהה גבוהה לבין המציאות. הראשון שהכיר בזה, עוד לפני מלחמת ששת הימים, היה חביב בורגיבה התוניסאי, שאמר לערבים, מה אתם עושים? זה לא נכון מה אתם עושים. והוא חטף כמובן על הראש מכל החברות הערביות, איך אתה מדבר וכולי, זה קודש הקודשים. ההצהרה הזאת שלב הסכסוך במזרח התיכון והבעיה הפלסטינית, לא היה מי שידע יותר טוב מהמדינות הערביות, זה רחוק מלהיות מדויק. אני לא מדבר על היום, אני מדבר כבר על שנים פורמטיביות, שנות ה-60 ושנות ה-70, וגם הפלסטינים ידעו שהערבים מתייחסים אליהם בלב הלב. כלומר, שאומרים את הדברים שצריכים לומר, אבל ברגע האמת המחויבות היא לא 100% נכונה, סיסמאות לחוד, מציאות לחוד. הם גם תרמו לזה בהתנהגות הבין-ערבית שלהם. הם נהגו להמר על הקלפים הלא נכונים. כשסדאם חוסיין פלש לכווית, הם היו עם סדאם חוסיין. כשהסורים התחילו לסבול מבשאר אל-אסד לפני כשבע שנים, אז החמאס יצא נגדם ואיבד את התמיכה האיראנית, וכו' וכו' וכו'. כלומר, השיקולים הבין-ערביים, הפן-ערביים של הפלסטינים לא תמיד עלו בקנה אחד עם המציאות, כי הם תרחשו אותה קצת אחרת. גם אנחנו משתמשים עדיין בטרמינולוגיה של הסכסוך הערבי-ישראלי, זה נכון. אבל ככל שנוקף הזמן, ביתר שאת, ממה שמכונה האביב הערבי, אני מעדיף בתפיסתכם, שדיברתם על הגדרות, לדייק ולא להשתמש במינוח האירופי, אלא להגיד טלטלה ערבית, כי זה לא אביב העמים בשום דרך ובשום צורה, ואנחנו לא צריכים לראות פרספקטיבה ארוכה כדי להבין שזה לא זה. התחלנו לראות שאינטרסים פרטיקולריסטיים, לא רק של מדינות, אלא גם של חברות בתוך מדינות, הם כאלה שהם מכתיבים קו למדינות מסוימות. ראינו גם שהאגדה שעריצים דיקטטורים בחברות סגורות, הם קובעים קו, וזה מה שנקרא, כן, אין מה לעשות נגדו. מסתבר שזה לא מדויק, ששליטים קשובים לקהלים שלהם, גם בדיקטטורות, כדי להמשיך ולעשות את שלטונם בצורה הנכונה יותר, הקשובה יותר, ואת האפקטיביות שלה להגביר. הדבר הזה ראינו כבר אצל מובארק בשנות ה-80, ראינו במקומות אחרים.
אם אני חוזר רגע לקווים המגדירים שהשתמשתי בהם בהתחלה, אז קרה משהו, התהליכיות של החברות במזרח תיכון עברה משהו מאוד מכונן כבר בשנות ה-70. כלומר, חברות פנימיות, האחים המוסלמים במצרים, שנוסדו ב-28 כאחת מהתשובות למצב החדש שנוצר ב-24, אחרי שמוסטפא כמאל, אטאטורק, ביטל את החליפות, אחרי שהוא ביטל את הסולטנות כבר ב-1918, הייתה תשובה שתיתן לילד המוסלמי לחזור למקורות וללמוד את האסלאם כמו שצריך, אבל והיעד המרכזי של האחים המוסלמים הוגדר כחינוך, חינוך, חינוך ועוד פעם חינוך. חנוך את הדר, את הנער לפי דרכו, אבל תסביר לו מה זה האסלאם הנכון, מה זה האסלאם שהוא צריך לגדל, ופתחו את זה לשכבות רחבות כדי שהגרסרוטס יאפשרו הבנה יותר טובה של האסלאם במטרת על שיגיע היום להחזיר את החליפות האסלאמית. הדבר הזה פגש המאה העשרים שהייתה מלאה בתהפוכות ובאיזמים שמהר מאוד הוכחו כבלתי ישימים במזרח התיכון. לא הבאס, לא הסורי ולא העיראקי ולא הסוציאליזם הערבי ולא שוויון ולא דברים אחרים, צדק חברתי, כל הדברים האלה לא קרו בפועל, והשבר של האוכלוסיות כתוצאה מהדבר הזה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד תופעות. עכשיו, אם זאת הייתה חברה שבטית, כמו שאנחנו מכירים בתימן, בלוב, בסעודיה, במפרציות, בסודן וכולי, הייתה תגובה מסוימת. אם זאת הייתה שכבת אליטיסטית של גנרלים שטופחו על ידי הבריטים או על ידי הצרפתים והביאו רפובליקות בעולם הערבי, השבר היה עוד יותר גדול, כי הציפייה הייתה עצומה לשינוי. ואם היו תפיסות אחרות שאמרו, אנחנו שייכים בכל זאת לקונצנזוס האסלאמי, אנחנו שייכים לבית האשם, כמו למשל הממלכה האשמית של ירדן, או המורשת הסעודית, במקרה הזה הווהאבי, או מלך מרוקו, שגם הוא מיוחס לשושרת של הנביא, המשטרים שם קיבלו הרבה מהלגיטימציה, חרף מדינת הלאום וחרף התהפוכות שקרו פה, קיבלו לגיטימציה מהעמים שלהם על סמך השושלתיות המוסלמית שלהם. וראו זה פלא, כל החברות שחטפו הכי חזק זה החברות המהפכניות. המצרים שהתאוששו, הסורים, הטוניסאים וכו' וכו'. מי ששרש בצורה טובה פחות או יותר, זה הירדנים, זה הסעודים, זה המרוקאים. זאת עובדה, עד עכשיו. יכול להיות שכרגע מתחוללת הפכה באיזה מקום, אני לא מדייק. עכשיו, מבחינת מדינת לאום, יש שוני עצום בין מדינות המזרח התיכון. אני לא אכנס להגדרה של המזרח התיכון, אם זה ממאוריטניה ועד אפגניסטן, ומערב הסעודית עד הקווקז התחתון, זה לא נושא דיוננו פה, אבל השוני וההטרוגניות של האוכלוסיות השונות הם קו פורה להפרד ומשול. תמיד היה ככה. הרי אם אתה מגיע לבן אדם, לשבט, למשפחה, ומצליח לאתגר אותו לעומת דבר שהוא חושב שהוא לא טוב, מה הבעיה קצת להפעיל ולהשיג הישגים? נגד זה התמודדה מדינת הלאום. מה שקרה בשנות ה-70, קודם כל במצרים, ואחר כך זה נדד למפרץ ולמקומות אחרים, זה הבנה שהפן ערביות נכשלה כישלון קולוסלי, והתחליף שלה יהיה לא אחר מאשר לחזור לאסלאם הצרוף והטוב. בעשור הזה של שנות ה-70 וה-80, האחים המוסלמים במצרים אמרו לעבד אל-נאצר לפני שהוא מת, אתה הפסדת במלחמת ששת הימים, הובסת במלחמה הזאת, כי אתה נטשת את ערכי האסלאם ובעטת בנו. ועד שלא יתוקן העניין הזה, אנחנו לא נעשה שום דבר אחר. בשנות ה-60 זה גרם לאחים המוסלמים לשנות את התפיסה שלהם ולדבר על שינוי מחינוך, חינוך, חינוך למעבר הדרגתי לפוליטיקה, עד שבשנות ה-70 הם ניסחו איזשהו מסמך שאומר ש
מאפשר לכוחות המוסלמיים בעולם הערבי גם גרף תיכוני, לצאת נגד שליטים של אותם מדינות לאום שלהם, שביניהם כמובן הם לא חוקיות, ולהרוג את השליטים האלה בתיאום של ג'יהאד. אני לא יודע אם יש לכם קורסים שאתם לומדים על זה, אבל זוהירי, שהיום מפקד אל-קאידה, השייח עבד אל-רחמן שמת בכלא בניו יורק וכולי, הם ניסחו את הפמפלט הידוע של הרוקן השישי של הג'יהאד באסלאם, על ג'יהאד אל-פרדה אל-רייבה, על מצווה הנעלמה, כלומר הם אפשרו לרצוח מנהיג ערבים מוסלמים בתיאום של ג'יהאד. זה כאילו שנערי הגבעות יאפשרו לרצוח מנהיג ישראלי בתיאום של הוא כופר בעקרונות הדת, משהו בסגנון הזה, ולעשות את זה לגיטימי. והתיאום שלנו היה שסדאת שייך, הוא אחד, ואחד מן המנאפיקון, הוא אחד מאלה שטועים ובעיקר מתאים בגלל ההתנהגות היומרנית שלו, שהוא כאילו מוסלמי מאמין, הוא טועה ומתאה את הקהילה, ולכן יש מצווה להרוג אותו בג'יהאד. זה קרה ב-81, שנתיים אחרי המהפכה האסלאמית באיראן, ונכנסנו למצב חדש במזרח התיכון. כל התפיסה חזרה לתפיסה של כוחות עממיים שבאים מלמטה, תומכים באסלאם, רצוי שיהיה קיצוני, לסלק מנהיגים מקומיים ולחזור לחליפות, לנקוט בטרור כי זה אפשר, ומהרגע שירד העניין של ג'יהאד נגד לא מוסלמים לג'יהאד גם נגד מוסלמים, אנחנו יודעים שעוד לפני 11 ספטמבר יותר מוסלמים נהרגו על ידי מוסלמים מאשר לא מוסלמים. זה נתון שאי אפשר לפקח. אוקיי. עכשיו תראו את המצב לאורך הקווים האלה שאני מתאר, ותראו את מצרים, סאדאת מחליף את, את נאסר, לא רק שלא ממשיך בקו שלו, משנה את כל התפיסה שלו כלפי ארצות הברית, כלפי הסובייטים אז וכולי, והולך עם הציר האמריקאי, עושה שלום לישראל, מובארק למעשה ממשיך אותו ולא משנה את ההתנהגות כמו שהאחים המוסלמים צפו, מה שמכעיס אותם עוד יותר, ובמקביל האידיאולוגיות הקיצוניות של האסלאם, במקרה הזה הסוני, אבל גם השיעי, מתחילות לחלחל ותופסות הוגים מוסלמים כמו ראשד רנושי בתוניסיה, כמו חסן אל-טוראבי בסודאן, שמתחילים לעצב אידיאולוגיות שמביאות את המדינות שלהם לנקוט בתפיסה מוסלמית רדיקלית, כלומר שביום מן הימים הם לא הסתפקו בתוניסיה או בסודאן בדרך לחליפות, אלא הם ימוטטו את המשטרים הערביים הנוכחים שיש במזרח התיכון בדרך לחליפות. זה יוצר כמובן מתיחויות עצומות בין השליטים השונים, והשליטים הערביים, תימן, סעודיה, סודאן, סודאן בעצם פחות, אבל הייתי אומר, ירדן, סוריה, מתחילים להבין שקורה פה משהו, ואם הם לא נערכים לגל הנוראי הזה, הם מאבדים את השלטון. ולכן מובארק התחיל לרדוף את האחים המוסלמים בצורה מאוד מאוד קשה בשנות ה-80 וה-90, הוא לא הצהיר את זה, הוא פשוט עשה את זה. אני הייתי במצרים בנגלה הראשונה שלי בשנות ה-80, ואני ראיתי איך הוא בניין רב קומות בקהיר, יש חשודים של האחים המוסלמים מתחבים בבניין, ויורים לתוך הבניין, בלי הבחנה, יש אזרחים, בניין של, אני לא יודע כמה, מאות דירות, יש חשודים וטרור, יורים בהם, בלי חוכמות, מפעילים את הבניין, על יושביו וכולי, זה לא נתפס, אבל הוא הבין את האיום של הדבר הזה. בשנות ה-90, כשזה נוסח בפרמטרים שאני מדבר עליהם, זה הפך להיות לבעיה ממשית בכל האזור הזה, ולכן, למשל, טוראבי ובשיר בסודאן, יחד עם אל-קאידה, אתם יודעים שהם נתנו לפעילים של אל-קאידה, כולל בן לאדן עצמו, שנתיים לשהות בסודאן, יחד עם עוד כל מיני צדיקים כמו קרלוס ואנשים אחרים, כלומר, זו הייתה מעטפת טרור גדולה, הם שיתפו פעולה גם עם האיראנים, כלומר, גם עם השיעה, לתת להם פתח לאפריקה, לייצא את האסלאם השיעי, וגם עם בן לאדן, הם קיבלו כסף מכולם, והם לא הסתירו שהם הולכים ומקצינים את האידיאולוגיה, עד כדי כך שהם התבקשו מאל-קאידה
להרוג את הנשיא מובארק, וניסיון הרצח שלו היה באדיס אבבה ב-1995, והוא נכשל, ומאז המצרים האשימו ישירות את הסלטון הסודני בניסיון התנגשות וערעור, לא רק המשטר המצרי, אלא ערעור של כל מערכת ההסדרים שהייתה במזרח התיכון, והתחילו לדחוק אותם לפינה. זה מאוד משמעותי, כי זה על רקע של זה לא דבר יחידני או איזה דבר שקרה באופן נקודתי. התחילו לראות שבכל במדינות שונות מתערער הסדר התפיסתי שהיה עד אז ונפרם לחלוטין. לסיפור הזה נכנסה יותר מאוחר הטלטלה הערבית, ולמעשה הטלטלה שהולחתה על ידי כוחות קודם כל עממיים ליברליים, ורק אחר כך נתפסה נוקסה על ידי האחים המוסלמים במצרים לניצחון בבחירות, הביאה לחשש אמיתי לשינוי הסדר האזורי, לא רק במדינות האזור, אלא גם במערב, כי היציבות חשובה מאוד להמשך תפעול הכלכלה, בעיקר סחר עם משקי הנפט באזור וכו'. קרה פה צומת דרכים מאוד מעניין בתקופה הזאת של הטלטלה הערבית. אחד, התפיסות או הדיסקוס במערב הלך והתחיל לנסות להבין מה קורה שלא אוהבים אותו במזרח התיכון, בערך משנות ה-90, זה סעד הדין אברהים סיפר לי בעריכות על התפתחות התהליך הזה, איך קלטו בעיקר האמריקאים והקנדים שמשהו לא בסדר, שלא אוהבים אותם במזרח התיכון, למה זה קורה לנו? בגלל שאנחנו פה ישראלים, בגלל שאנחנו מעליבים את הערבים, והתחילו לפתח צורות חשיבה מסוימות שבהן מסתכלים על האופציה לשפר את היחסים עם החברות במזרח התיכון כדי לשפר את המעמד המערבי באזור הזה. לאט לאט, אתם יודעים, דברים נכנסים ושיתחו בין האחים המוסלמים במצרים לבין שגרירים זרים, התחילו לפתח דיאלוג, הדיאלוג הזה עלה לתוך השיח של חברה אזרחית, של זכויות אדם, של דמוקרטיזציות באזורים האלה, הוא עלה למכוני מחקר במערב, התחילו לנסח מחדש מה זה חברה אזרחית, איך אנחנו צריכים, אנחנו האמריקאים, אנחנו הבריטים, אנחנו הגרמנים, צריכים להתנהג בחברות האלה, והגיעו למסקנה שאם אנחנו נדבר עם הציבור ולא רק עם השליטים, תהיה לנו לגיטימציה יותר גדולה בחברות האלה. כשנפל מה שמכונה אביב הערבי ב-2011, קרה שהאידיאולוגיה הזו כבר עובדה, עוקלה והתקבלה למשל על ידי ממשל אובמה. כן? וכשמובארק היה כבר ברגעי הדעיכה שלו, הוא עשה מספיק טעויות בסוף שנות ה-90 כדי לפעול עם הבן שלו, עם ההתנתקות מהחברה, עם חוסר ההבנה מה קורה וכו' וכו'. וברגע שממשל אובמה לא רק שלא הגן עליו, אלא עזר לבעוט אותו החוצה וקיבל את האחים המוסלמים, הרושם היה אצלו, אצל האירופים, איזה יופי, אנחנו מתחברים למה שקורה בעולם הערבי. אצל הערבים, גם בציבורים הרחבים, אבל גם בקרב המשטרים, אובמה נתפס כפושע וכבוגד. הוא אמר, אם זה מה שנשיא אמריקאי עושה לבני בריתו למעלה מ-30 שנה, בועט בהם ובוגד בהם, אנחנו נהיה הבאים בתור. השיח הזה לא נעלם מעיני משקיפים רבים. כשאני באתי למצרים מיד אחרי מורסי ועוד לפני המפתח הסיסי, כל הדיבור איתי היה על התיעוב שהמצרים מרגישים לאמריקאים בגלל ההתנהגות הזאת. הם לא יכולים לסבול את העניין הזה. שר חוץ מצרי אחד, אני עברתי שניים, אני לא אקור בשמו, ישב איתי שעה וחצי ואמר לי, תראה, הם לא מבינים אותנו, האמריקאים. הם שולחים שגריר, באנגלית זה אותו דבר, שגרירה, בהתחלה לפקיסטן, ואחר כך למצרים, ונדמה להם שזה אותו דבר. אין שום, הם לא מבינים לא את התרבות שלנו, לא את המיקום שלנו הגיאופוליטי, לא את האילוצים שאנחנו, והם מתייחסים אלינו כמו איזה נייטיבס וכו' וכו'. ואז הוא אמר לי דבר מאוד מעניין, הוא אמר, הם לא כמוכם, אתם
איפה הבחור הזה עם הזקן שדיבר פה? אתם אבנה על בלד, אתם מבינים אותנו, את התרבות, את השפה, את האילוצים, את הנדבכים השונים, את היריבויות הפנימיות וכו'. הם לא קולטים. אם אומרים להם שיש פה משטר כזה, צריך דמוקרטיזציה, אז הם הולכים לדמוקרטיזציה. הם לא יודעים שההוא משבט א' בסעודיה חייב לבן של של האימא של הנסיך משבט ב' ולמפקד חיל האוויר משבט ג', מה שאנחנו קוראים ריאל פוליטיק. משחדים עם ריאלים, המטבע הסעודי, את כל המסעפים השונים של הזה, אלא הם חושבים שיש שלטון מסודר, כמו שאנחנו מכירים במערב, וככה זה הולך, זה הטרמינולוגיה, זאת ההגדרה. אבל זה לא עובד ככה, זה ממש לא עובד ככה. הוא אמר את זה בדם ליבו, אלה אנשים שהם לא בהכרח מתים עליהם. הם צריכים להבין, זה אנשים שהביאו אוריינטציה או תחת הפן הערביות, שאנחנו אצלם שנים רבות נחשבנו כאויב. זה מאוד מאוד חשוב להבין, רק אחר כך הבנתי שזה אמיתי, כי שמעתי את זה מהרבה מאוד אנשים מהמטבחון של סיסי, בכאב אמיתי, מה האמריקאים עושים לנו. אומר לי מישהו, תראה, אנחנו מדברים, הזכרתם פה את מישל פוקו קודם, בהקשרים אחרים, ארכיאולוגיה של הידע או תפיסות של זה, כן? אומרים שמה התיעוב, למה המערב חשב שהוא לא בסדר? כי הוא חשב שהאוריינטליזם של אדוארד סעיד עשה אותו פטרנליסט וגזען ומתנשא ומזלזל בנייטיבס. אז אני אמרתי להם, ומה עשה אובמה? הוא אמר לעבד פתח סיסי שהאחים המוסלמים הם פקשן בלתי נפרד מהחברה האמריקאית, והוא חייב להכניס אותו לפרלמנט, וסיסי אמר שהם טרוריסטים. אז מה זה אם לא להכתיב תפיסה מערבית לשליט מקומי, מה לעשות עם החברה שלו? זה אוריינטליזם בהפוך אלפים, זה בדיוק מה שהוא עשה. לכן, כשהיו הבחירות לפני שנה, יותר משנה, בארצות הברית, בלי לדעת מי זה טראמפ, הם רק חיכו שאובמה יעוף והמורשת שלו תעוף, כי הם רצו לנשום לרווחה מהתפיסה בראייתם המעוותת מן היסוד של האמריקאים והאירופים. הבריטים בעיקר, עם המחסה שנתנו לנו מוסלמים בלונדון וכו' וכו'. עכשיו, אני לתומי סברתי ש... ככה? זהו? הזמן רק שנהנים. 35 דקות כולם נהנים בתום שתיקה. טוב. אז אחר כך, נאפשר להם שאלות? בטח. טוב. אז אחר כך, שאני הייתי בבחירה של... קורה משהו בעולם בכלל. למשל, בעולם התקשורת, יש פה חברים מתקשורת. רמת, לא הרשתות החברתיות וכו', רמת העיתונות והמדיה, אני... צר לי להגיד, היא יורדת לא רק במובן של אתיקה. זה לא רק שהג'זירה הפך את עצמו לשופר של אל-קאידה מ-2003-2004, המלחמה מעיראק, בצורה מובהקת, והוא מתגרה בכל המשטרים הערביים. גם הניו יורק טיימס כבר לא היה מה שהיה פעם. תראו את ההדלפה מלפני יומיים לגבי המצרים ולגבי הדבר הזה, שתפסו את הניו יורק טיימס לא בסאבסטנט, לא במידע, אלא ב... כן? אלא ב... בצורה שההדלפה נעשה, והביכה את הניו יורק טיימס, לא דייק, מאוד לא דייק. כלומר, באווירה הזאת של הפייק ניוז ופייק בוקס וכו' וכו', אתה חי במציאות שונה לחלוטין. המטבע ירד לי סופית כשאני ניהלתי את המגעים עם הצמרת המצרית בעניינים חלקם רגישים, חלקם אסטרטגיים שאני לא יכול לפרט. אבל כשאני ראיתי את הרוח שעבד אל-פתאח א-סיסי הביא למצרים, לאינטרסים מצריים, בראייה מצרית וכו', הבנתי שנפל דבר. הוא הגדיר מחדש את תפיסת הביטחון הלאומי המצרי. לא עוד תפיסה שמדברת על פן ערביות וכו' במובן הישן שלה, אלא תפיסה שאומרת מצרים אחרי מורסי היא במצוקה איומה. 2,000 קילומטר של גבול עם לוב פרוצים ודאעש עושה בנו שפטים. סיני, זירה בעייתית ביותר שמזנבת בנו בנושא הטרור. הגבול עם סודן לא בטוח, ובשיר הוא משענת קנה רצוץ שהוא מאפשר לגורמי טרור לעבור ממנו ללוב וממנו לסיני, וזאת בעיה. ולכן
אני, עבד אל-פתח א-סיסי, מגדיר את הביטחון הלאומי, משתית את עקרונות הביטחון הלאומי המצרי על שני עוגנים. אחד, יציבות, בסוגריים כלכלי, שניים, ביטחון, והא בהא תליא. כלומר, יבואו תיירים רוסים, אם לא יפול מטוס רוסי מפיגוע של דאעש בשארם א-שייח, יסייעו בכלכלה שלנו. נקבל השקעות וכסף ופיתוח תעלת סואץ. נלחם בדאעש ונכסח אותו. נלחם באחים המוסלמים ונגמור אותם. מילים שלהם, לא שלי. נלחם בחמאס ונכסח לו את התשובה. מילים שלהם, לא שלי. והדבר הזה גרם לו להגדיר את הביטחון הלאומי המצרי כמלחמה, באופן אופרטיבי. מלחמה, החמאס והאיחואן והג'יהאד האיסלאמי ודאעש, כולם יורקים מאותו שורש, הגדרה שלהם, לא שלי. ולכן כולם טרוריסטים שצריכים להילחם בהם עד חורמה. שתיים, ככל שההשקעות ופיתוח המצרי יתפתח, זה יקדם את הביטחון הלאומי וההיטיבות המצרי, שהוא אינטרס לא רק של מצרים, אלא של המערב גם כן. ושל מקומות אחרים, הישיבה על תעלת סואץ, המעבר לים האדום, היציאה מהמזרח הרחוק לאירופה דרך הים התיכון, היא דבר מהותי. נאטו יושב שם נגד פיראטיות וכו' וכו' וכו', אין צורך להרחיב את הדיבור. הדבר הזה גרם לסיסי להבין ששיתוף פעולה עם ישראל הוא דבר הכרחי. לא צריכים להשתין מהמקפצה ולצעוק את זה כל הזמן, נורמליזציה, תקביל, לא מדברים, עושים. עכשיו, אתם צריכים להבין שבעולם הערבי, שעדיין קיים, מה זה עולם ערבי, זה באמת שאלה מצוינת היום, אנחנו במידה רבה עדיין סובלים מהתסמונת של דימוי של הפילגת. כל עוד אנחנו עושים הכל, אבל הכל עם המדינות שסובבות אותנו, סבבה. מהרגע שמשהו עולה מעל לרדאר, הם בכחישים, אנחנו לא מכירים, לא יודעים. תראו, אתם קוראים בעיתונים, גם אני, אולי אפילו מעבר לעיתונים אני רואה שעם הסעודים קוראים כל מיני דברים. בסדר? אנחנו ביקשנו ויזות לפני כמה ימים למשלחת של האולימפיאדה שלנו לסעודיה, לא קיבלנו. איך יכול להיות ש-MBS, מוחמד בן סלמן, מתרוצץ ומשתובב, הוא בקשר איתנו וכו' וכו', ולא נתנו ויזות לאולימפיאדת שחמט. אתם שמעתם משהו, איזו מילה של תעניה וענייה ותרומיה מהממשל הישראלי? כי אני לא שמעתי. זה לא מסתדר. כשזה פילג יש מתחת לזה, בסדר לא אמרו. כשזה פנים אל פנים הם יחישו, בסדר לא אמרו. תראו, אני לא יכול להגיד מה סיסי עושה איתנו, ואני לא אפרט, ולא רק בסיני, ואיזה בקשות יש לו, כי זה מיד... אני לא יכול לעשות את זה, אבל אני לפעמים, כמו שאתה אמרת קודם על הצביטה, אני לפעמים צבטתי את עצמי ואמרתי רק ב-73, הם עוד היו איתנו במלחמה. והצורת דיבור, אני כבר לא מדבר על האינטימיות שקיבלו אותי, ועל השפה, ועל התנהלות המגעים, הדלתות הפתוחות, שזה קיים גם היום, במצרים, לכל גחמה, שממש הפתיעו אותי, כי זה חשוב להם. חשוב לא לצעוק, אבל כשמדברים על קואליציה ערבית-סונית עכשווית, שזה אומר ירדן, מצרים, סעודיה והאמירויות, הכוונה היא שאנחנו שם, אנחנו נדבך מרכזי, אני עוד פעם לא יכול לפרט, אבל קוראים כל מיני דברים, כן? ואנחנו לא איזה דבר מוקצה מחמת מיוס, להפך, חפשים את קרבתם. כשאני יושב בצוק איתן בקהיר, ורואה את התגובות לחמאס, משווה אותן לתגובות מצריות בעבר, שסוקלים אותנו, את הציונים, מה הדברים. בפעם הראשונה אני רואה שמשקיפים מצרים, גם מאמצעי תקשורת, שלא שייכים לשלטון, תוקפים את החמאס בחור יף על הציניות ועל הצורה שהוא מתנהג לאנשים שלו, וכו' וכו', שלא תדבר על שיחות פנימיות שלי עם המשטר, שראה בחמאס אויב לכל דבר בעניין. בכל דבר ועניין, והאשים אותו, גם בזה שהוא הבריח את מורסי מבית הכלא, גם בזה שהוא שיתף פעולה בפעולות טרור עם האחים המוסלמים במצרים, לא רק בסיני, ועם דאעש במצרים,
אני אומר במאמר מוסגר, לא הכל נכון, אבל חלק כן. חלק כן. אז צריכים לקחת את הדברים האלה ברצינות, ובתפיסה האזורית הזאת, המיקום שלנו מאפשר לנו להיות נדבך בכל ההתארגנויות האלה. עכשיו, ההגדרה של הידידים או החברים מקרינה גם על ההגדרה של האויבים. אמר פה קודם מישהו בצדק שקטר זה מדינה מתועבת באיזה מצווה. מתועבת. גם טורקיה. איראן הם לא יגידו בקולי קולות, וגם אנחנו לא. תחשבו רגע על תחשבו על מלחמת ששת הימים, מדינות ערב יוצאות נגדם, תחשבו על היום, כן? טראמפ מכריז על ירושלים כבירת ישראל, בוועידת ה-OIC באיסטנבול, מי צועק שם? ארדואן, תכף אני אדבר גם למה הוא צעק, הפקיסטנים, סעודים לא נשמעים בדרג נמוך, מצרים לא נשמעים בדרג נמוך, ורק מדליפים שהם אומרים לאבו מאזן, מה אתה עושה? אתה מביך אותנו לפני האמריקאים. בסדר, אז רמאללה תהיה הבירה, לא ירושלים. חבר'ה, תחשבו רגע על המשמעות של הדברים, גם אם הם לא מדויקים. זה מהפך עצום שאומר, בוא נדאג לאינטרסים הוואטנים שלנו, הפרטיקולריסטים שלנו, ליציבות שלנו, לשלטון שלנו, ולא ניתן לאידיוטים האלה, בין אם זה אבו בקר בגדאדי או ארדואן או מישהו אחר, להביא אותנו לחליפות איסלאמית בסגנון הזה. זה לא דבר שאנחנו יכולים להרשות אותו. זאת אומרת, שבהמשך להנטינגטון, שדיבר על קלאש סיביליזיישן, עמנואל סיוון הסביר את הקלאש בתוך האסלאם, הרי במזרח התיכון אנחנו יכולים לראות את זה בצורה מאוד מאוד ברורה היום, בצורה תהליכית מאוד ברורה. אמר מי שאמר שאנחנו בתקופה של הזדמנויות, כמובן שיש סיכונים, אבל זה נכון, זה דבר שלא הכרנו, שאנחנו צריכים להבין את הדברים האלה, להתמודד איתם ולנצל אותם לתורתנו, כי מחרתיים יכולה להיות מציאות שונה, ואולי לא נוכל לנצל את זה בצורה כזאת. העניין של הנורמליזציה בפועל עובדת היטב, להגדרות כרגע אני לא נכנס, היה לנו כנס לפני שבוע באוניברסיטת תל אביב, היה פה גדול הסוציולוגים הערבים, התארח פה מצרי בלאומיותו, והוא דווקא דיבר על כל מיני דברים, הוא פעיל בקידום של חברה אזרחית וכו' וכו'. באו סטודנטים ישראלים, ערבים, וצעקו, הפגינו נגדו, ומה הצעקה, מה ההאשמה הכי גדולה הייתה כלפיו? שהוא מקדם את הנורמליזציה, ככה הם אמרו, תרבי, אתה הולך לקדם את הנורמליזציה, מה אתה עושה לנו? אתה בוגד, אתה... זאת אומרת, הסתכלו על הסיטואציה, סטודנטים פה שלנו באים אל המצרים ואומרים, מה אתם עושים? Needless to say שהמצרים מחרימים כבר שנים את ראאד סלאח, את התנועה האסלאמית, עם בלד הם לא רוצים לדבר, כלומר, הם מבינים טוב גם מה קורה בחברה הישראלית, הם מבינים שהפתרון לא יוצא מפה. אני אסיים כבר, אני רק אומר, התפיסה המצרית לפתרון פה, הם תמיד יעלו את פלסטין על ראש שמחתם, זה לא שזה ירד מהמשוואה. הם תמיד יגידו, תראו, עד שלא תפתרו את הבעיה הפלסטינית, לא נפתור את הבעיה פה. אבל הביצוע שלהם, בהבינם שהקשיים הם רבים, ראו את הפיוס בין חמאס לרקדת, הם חושבים שתהליכית הם צריכים קודם כל לפייס בין הרש"פ לחמאס, אחר כך הם צריכים לפייס, כשהם יגיעו למכנה משותף, אז הם יובילו תהליך בינינו לבין הפלסטינים כפקשן מאוחד. יצא לי לראות את קרי, ג'ון קרי, במסעות הדילוגים שלו, הלוך וחזור אל מצרים בצוק איתן, שחוץ מאיתנו התעסק בעוד כמה עניינים אזוריים, למשל, בעיים שטירן וסנפיר, שסעודיה טבעה מיידית ממצרים להחזירה, ובאחד השלבים האיש לא נרמה, אמרו לו, נשמע, אתה כל הזמן מעלה טורקיה וקטר כמתווכות אפשריות, אנחנו המצרים לא מעוניינים, וגם אנחנו אמרנו את זה, זה רק מפריע, לא, כל פעם הוא נרמה, זה המשיך, עד שפעם אחת באחד הקפיצות שלו, בשעת הדיפלומסי הזה, הוא בא לארמון של סיסי, והעבירו אותו במגנומטר כדי שיבין את הרמז. הוא לא נרמז, לא נרמז. כלומר, הסיפור הזה, הם לא... זה עניין של הבנה, של הגדרות אזוריות, של לפעמים ניסיון לעקוף כל מיני מעקשים,
פורמליסטיים וכו'. בעניין הזה אני אומר שלפעמים, מהניסיון הקטן שלי, שהבנה בעל פה, אמון בין אנשים, בין נציגי מדינות, לצורך הדיון, הם יותר חזקים מחוזה כתוב. אם אתה אמרת מילה ואתה נאמן על בני שיחך, הם יגידו, עזוב, לא צריך לכתוב את זה. אנחנו יודעים שאתה תעמוד במילתך. אתה צריך לעבוד מאוד קשה לעמוד במילתך, כי אתה מייצג ממשלות. עכשיו, פוליטיקאים זה זן אחר, לא כל מה שהם אומרים גם אם מקיימים. אבל once אתה אמרת ועמדת בזה, יש לך קרדיט פתוח ואתה יכול לנהל דברים שאתה בעצמך לא היית מאמין שהם יפשו ממך. הדברים עוד ייחשפו במהלך השנים, אני לא יכול פה להצביע על דברים מסוימים, אבל אני, לא, אני חושב שאני יכול להגיד בביטחון לא מבוטל, שמאז 40 שנה של קמפ דיוויד, או של ביקור סאדאת, לא הייתה לנו תקופה טובה יותר, משתפת פעולה יותר עם מצרים מאשר היום בשנים האחרונות. מאז עבד אל-פתאח א-סיסי, לא, אתם לא יודעים ולא תשמעו ולא תקראו את זה בעיתונים, זה בסדר גמור מצידי. כל עוד הדברים נעשים, זה מצוין. אז אני קראתי פה כל מיני, גם עיתונאים שלנו קראתי את שלהם, קראתי פה דיווחים שקריים, מאיפה הם מקלצו את זה? אללה או אללה, אני לא יודע. ואז אמרתי, אני מגיב, אמרתי, אז זאת, תכתבו מה שהם רוצים, העיקר שאנחנו עושים מה שצריך. אלה הדברים החשובים, אז אני מבטר על, על ההגדרות ועל התיאוריות ועל הפרדיגמות והכל, העיקר שנקדם את האינטרסים של מדינת ישראל. תודה רבה. אתה מנגעת בכל מה שקשור לאחרי המוסלמים וארדואן. כן. עכשיו שהתפתחות חדשות בין ארדואן לסודאן. כל הזמן שהתפתחו את זה. כן, השאלה שלי היא כזאת. סיסי יכול להצהיר כמה שהוא רוצה על פיסול אחרי המוסלמים במצרים בתור ארגון. מה הוא יכול לעשות מול מדינה שזה אני רואה קצת כמו טורקיה. כן. כן, מי רוצה? מי זה אני? יודעים, אני תנן. מה הוא יכול לעשות מול מדינה שזה אני רואה קצת כמו טורקיה? כן. כן? תדעים מה ליברמן. כן. בדיוק לפני שנתיים היה, כמו כל שנה היה את הכנס הזה, ועמד במקום שבו אתה עומד שגריר אחר של ישראל במצרים, ורציתי לשאול את השאלה הזאת. ולא היה זמן לשאול. למרות שאני בקושי יכול לציל את עצמי. כן, אני מקשיב. חיכית שנתיים? וואלה, אני סבבה. כן. אז זה שאלה שמחולפת לשניים. יש שני סוגיות רגישות שאני שמתי לב אליהן אז, זה היה לפני שנתיים, בינינו לבין מצרים. הסוגיה הראשונה זה נושא מה שנפסק בבית המשפט, בית הדין הכלכלי הבינלאומי, איך שלא קוראים לזה, שמצרים חייבת לבצע את ישראל במיליארד וחצי דולר על הפרת החוזה להספקת הגז. מצרים כמובן אמרה, אם אנחנו נשלם את זה, אין הסכם שלום. דבר ראשון. דבר שני, זה נושא שקראתי גם לגבי, למה הרכבת אילת הייתה גבית כל כך הרבה? יש שטוענים שמצרים מאיימת עלינו שאם אנחנו ניצור תחרות לתעלת סואץ, העורק הכלכלי שלה, אז גם כן אין הסכם שלנו. השאלה שלי... איזה עורק? של תעלת סואץ. אבל איזה עורק שלנו?
מסילה, המסילה זה מסילה סינית. אוקיי, כי סין אמרה במפורש שהיא רוצה לברוק סחורות באילת, להעביר אותם ברכבת ולהעביר ככה לאירופה. השאלה היא, כמה ישראל צריכה לבטל בנושאים כאלה, להפסיד הרבה מאוד כסף ואינטרסים שמלווים אותם כבר מימי, עוד משנות החמישים, להעביר את אילת. כמה ישראל צריכה לבטל על זה לטובת הסכם השלום עם מצרים, במדור. אתה יודע למי ניתנה הנבואה אחרי חורבן הבית? שלושה קטגוריות, ואני לא רוצה להיחשב לחבר באף אחת מהן, לא חרש, לא שוטה ולא קטן. אז אני לא אתנבא, אבל בואו נתחיל לפי הסדר, ארדואן. ארדואן הוא בחור שבנה את התנועה שלו בחוכמה, כשהוא התחיל, עוד ארבקן התחיל לפניו, הוא התחיל במפלגת הרווחה, הצדק והרווחה, אין שם השם אסלאם. והוא בנה את העניין על אדנים כלכליים וכולי, עד שקפץ לו, כשהוא היה ראש עיריית איסטנבול ורק אחר כך, כשהוא התבסס בשלטון והביא הוכחות כלכליות, אז הוא התחיל לדבר יותר על ההנהגה של האסלאם. זה גם לא דבר שהוא רק שחלטני אלא תלוי מציאות. הרי הוא רצה להתקבל לאיחוד האירופי, והאיחוד האירופי שכולל גזענים לא קטנים, לא רצה אותו שם. אז הוא אמר, אוג'לן, הקורדי, אל תוציא אותו להורג, כפריסין, תפסיקו להשתולל, זכויות אדם, תתחילו להתשפר, עד אז, אל תדברו איתנו. אגב, כל הדברים האלה נכונים. ואז הוא אמר לארדואן, בשונה מהאיראנים, איפה הוא אומר? תגיד לי, זה נכון שאני חושב שהאיראנים מנהלים את המדיניות שלהם, בין אם אנחנו אוהבים אותה או לאו, בשום שכל, בפיקחות רבה? עכשיו, האיראנים הם חכמים מאוד. הם יודעים לנהל גם ברגעי משבר, ראה מה שקורה בימים אלה שם, ההנהגה שלהם. אצל ארדואן הוא חכם, אבל כשקופץ לו האפנדי, הוא מאבד שליטה. אז הוא תמיד רב, פעם אחת עם הסינים ופעם עם מרקל, ואחר כך שולח את מרמרה אלינו, ואחרי זה מתמרמר, ורוצה לעשות אותנו יחסים דיפלומטיים, ואחר כך הוא מממן את החבר'ה שם בהר הבית, ואת התנועה האסלאמית בישראל, בית שלח, ומאיים עלינו וכו' וכו'. אז צריכים להבין מאיפה הוא מגיע. כשהוא ראה שהאיחוד האירופי לא אוהב אותו, הוא אמר, אז תפתחו לכל הרוחות, אני הולך לבסס את מרכז המדיניות שלי על המזרח התיכון ועל מרכז אסיה. שם ההאב שלי, אני לא רוצה להתעסק איתך. משם הגז, משם הנפט, משם התיווך, נכס שהוא מאוד מאוד מחשיב וכו'. ושם יהיה הצד החזק שלי, אם אתה זוכר את דבוטולו, אז שר החוץ שלו, הוא דיבר על zero enemies. תגיד לי, מי לא אנמי של טורקיה? מי לא? הוא רב עם כולם. הוא הרב הראשי, הוא רב עם כולם. אז נשמע. עכשיו, הסיפור הזה שהוא בא אלינו ואמר, והשתלח בנו על עניין ירושלים, הרי מה עצבן אותו, באמת? עצבן אותו שבדיוק כמה ימים קודם, אנחנו וכפריסין ויוון ומצרים, אמרנו שאנחנו נוציא את הצינור גז משותף לאיטליה, בוגריים, לא לטורקיה. זה פשוט הקפיץ לו את הפיוזים. כי הרי גם בזמן המרמרה, השוק הכלכלי בינינו לבין טורקיה הוא כל הזמן בצמיחה, גם בשיא המשבר. המאזן הכלכלי בינינו לבין טורקיה הוא עובד יפה מאוד, בלי כל קשר לעניינים המדיניים. הוא יודע את זה. הרי הוא בנה את כל התשתית להנהגה שלו על הדבר הזה, ולכן הוא מתרגז, כי הוא איבד ב-Zero Enemies שלו, הוא איבד בהתחלה את לוב, באביב הערבי, 40% מהנפט הטורקי, ואחר כך הוא איבד את אסד, אחרי שהוא עשה שמיניות באוויר כדי להתפייס איתו, כי היחסים המסורתיים בין טורקיה לבין סוריה, אחרי הסכמי לוזאן, לא היו במיטבם על בסיס אלכסנדרטה, הטאי וכו', והטורקים לא עדינים במיוחד, פעם אחת, אני זוכר ש... אחד השליטים הטורקיים באוגוסט חמחת סגר את הסכר וייבש את סוריה בלי מים באוגוסט. והוא צעק, מה אתה עושה? הוא אמר לו, כפות לי. אז צריך להבין אינטרסים.
אז ארדואן, כבודו במקום המונח, ארדואן מחפש מנהיגות היום במקום שאם אתה רוצה להכתיר את פוטין קצר וחזק, ארדואן רוצה להיות הסולטן החדש. הוא רוצה לחזור לגלוריוס אימפריה עותמאנית ולהחזיר את עטרה ליושנה וכו' וכו', אבל מה שהוא עושה לצורך זה, הוא לא מתחבר עם מדינות ערב, מצרים, ירדן וזה, הוא רב איתם, הוא מתחבר לפלסטינים, לחמאס, לאלקאידה, לדאעש. אמרנו קודם נורמליזציה. נורמליזציה, הרי במלחמה בסוריה, בתקופה שהוא נלחם בדאעש, והיו תקופות שהוא שיתף פעולה עם דאעש, דאעש מכרו לו נפט בזול. מכרו גם נפט באסד בזול, בעצם ימי המלחמה נגד אסד. זה המזרח התיכון. כנראה, זה נורמליזציה דה פקטו. צריכים להבין, זה לא אותו דבר. השאלה היא סיסי מתמודד מולו, כי זה מדינה, זה לא איזה ארגון עכשיו. סיסי מתמודד מולו בזה שהוא יצר את הקואליציה ההכרחית שמנסה לתפקד יחד בתימן למשל. כאשר הוא מנסה לבודד אותו עם קטר, איראן זה סיפור אחר לגמרי. איראן הוא סנון נפשם של כל הסוניות, כולל בחריין, כולל אומן, כולל חברים שהייתי פוגש בקהיר, ושופכים לי את מרי ליבם על ההתנהגות האיראנית, אבל קטר היא ממש סנועה שם. כי היא מממנת הטרור הכי גדולה של הטרור בעולם אחרי זה, והם אומרים למערבי, מה אתם נותנים להם? לקנות את ברצלונה וכל מיני, והקטר איירווייז וכל, זה בלוף, הרי חבורה של טרוריסטים, אתם לא מבינים את זה. טורקיה אותו דבר. עכשיו, טורקיה, בגלל שהיא הקדיחה את התבשיל עם ארצות הברית, עוד בימי אובמה, היא בבעיה. קטר יודעת שהבסיסים של חיל האוויר האמריקאי ממוקמים שם, ולא במהירות טראמפ יוותר על הנכס הזה, אז הם משחקים אותה. אז עכשיו, במלחמה בין קטר לסעודיה, סעודים מנסים להעביר את המסר הזה לאמריקאים, אמרו לכל החברות שלהם, הסוניות, לנתק את היחסים עם קטר. אז זה נותן לך דוגמה, בטורקיה היא בעמדה הזאת, וסיסי ילך להילחם בטורקים בכל במה שהוא יוכל, כדי להראות כמה שהם לא אמינים. כן, אנחנו במצרים רואים עין בה. זה שיש לו יחסים דיפלומטיים עם טורקיה, זה נפלא. להגיד שההנהגה שם היא חברה שלנו? לא הייתי אומר. כלומר, צריכים לקחת את העניין הזה עם כבדהו וחשדהו. בעניין הזה של הגז התחלתי לענות. קודם כל הייתי שם, שהיה הסיפור הזה עם חברת חשמל, עם הבוררות וכו' וכו'. בוא נגיד שנפתור את זה, ולא תמיד רק אנחנו מבטרים. אני לא אפרט. לא מבטרים. המצרים צריכים גז ואנרגיה דחוף והרבה, למרות שגילו את שדה הנפט היותר גדול מלוויתן לפני כמה חודשים, הם רוצים להתחיל לתפעל אותו מהר, רוצים מאיתנו גז, והרבה. זה חשוב, כולל קשירה שלנו לצינור שדיברתי עליו. לא כל דבר שכותבים בעיתונות הישראלית הוא מדויק. כתבו בעיתונות הישראלית, רק לסבר את האוזן, כתבו דווקא פרשן, שרואה את עצמו כאיש חושב, כתב כשאני הוזמנתי ל-inauguration של סיסי, הוא כתב בעיתון שחבל שסיסי לא הזמין אותנו, ואם ראש הממשלה שלנו היה ביחסים יותר טובים עם ביבי, הוא בטח היה מזמין. אם הוא היה בודק ושואל אם הוא הזמין או לא הזמין, ואני יושב עם ההזמנה הכתובה וקורא את מה שהוא כותב, ואז אתה אומר, אתה יודע מה? פרשנים יכתבו מה שהם רוצים. כתב אחר כתב שם שמצרים הכריחה אותנו, העליבה אותנו, להקים שגרירות במקום שהיא הכתיבה לנו. לא מיני, לא מקצתי, לא דובים ולא יער, קשקוש בלבוש. מי קירה בכתב הזה? מי קרא לו לסדר? שטוק, פשוט, מאיפה הוא הוציא את זה? לא יודע. אז עם קצת פלפל ומלח מה שכותבים, לא כל דבר נכון. לגבי הדבר השני, תשמע, אני זוכר את הווניו שזה התרחש לאורו, דובר על משאיות שנוסעות מטורקיה לחיפה ומחיפה לירדן ומירדן לסעודיה, והמצרים באמת התרחשו, אבל מעולם לא איימו בביטול חוזה השלום או משהו כזה, ודאי לא היום. זה פשוט לא, זה בטל ב-60. פשוט הציר המצרי, הרוט המצרי הזה הוא לא מוצלח. המסחרי, הוא לא עובד טוב. ויש חילופים אלטרנטיביים, במקום זה אפשר להציע למצרים הרבה מאוד דברים כלכליים,
שיהיה להם הרבה יותר טוב וכולי. שנייה, אני חייב לא. לגבי פן הרביעות, מי זה שאל שם? תראה, הסיפור הזה הוא סיפור, ציינתי את זה, הגדרות או הפוליטיקה של הזהויות היא נחלתו של כל העולם, ביתר שאת, עם הימשכותו של תהליך הגלובליזציה. זה התחיל בזה שיצרן כובעי בייסבול במיזורי, קנה בגרוש עם משהו מיסים ומכר את זה בכמה דולרים ועשה כסף. אז היה ברור מהר מאוד שזה יעבור לצד הזהותי והפוליטי, ולכן אני מהם בעתים שלא מופתעים מה שגל ההגירה הג'יהאדי של האסלאם עושה באירופה. כי זה היה כתוב כבר על הקיר, זה היה ברור שזה יקרה, אולי לא ידעו שזה יקרה כל כך מהר, יש לזה גורמים נוספים, אבל זה קרה. ולכן, כאשר היום דאעש מכסח או כיסח ערבים, או קורדים, מוסלמים סונים, או מדינות בטיעון שהם לא מוסלמים מספיק, לערבים זה הגיע עד פה. עד פה. עכשיו, כשמצרים אומרים לי, אזרחים מן השורה, מה האידיוטים האלה, האחים המוסלמים עושים? הם תוך שנה המאיסו את עצמם עליהם, תוך שנה המורסי הזה, ואם הם רוצים לשים פצצות נגד הנשיא או נגד המשטר, בסדר, אבל למה נשים ביום אחד 5 פצצות במטרו, הם הוגים אותנו, לא את השלטון. אתה צריך להבין שהפן הרביעיות במובן הזה, מה, עכשיו אני הזדמן לי, שלא בטובתי, להיות כמעט עד מראש לכל התכנסות של הליגה הערבית שמרכזה בקהיר, ושמעתי מה סדר היום שיהיה למחרת, מי ידבר על מה, מה כל אחד חושב על ההוא, כמה זה טיפש וזה אידיוט, כמה זה חמור וזה, ואתה אומר, אחדות ערבית? סולידריות ערבית? על מה מדובר פה? זה, אתה רואה את, את המימוש, את הפרקטיקום, ואתה רואה שהכל זה קלה פאדי, זה לא רציני. כלומר, אנחנו, אני אגיד לך את זה במילים יותר, אני רואה את התג יחידה שלך, אני אגיד לך את זה במילים יותר פרוטות. היכולת שלנו לדעת מה יקרה מחר בליגה הערבית, מה יהיה סדר היום, מי ידבר, מה ידבר וכו', זה היה מידע לא כל כך גרוע בשביל ישראל, בלי לדעת מה קורה. לכן, קח את, את האחדות הערבית והסולידריות, תעמון אל הערבי ותדעמון אל הערבי וכל הבולשיט אל הערבי, ומרבה מאוד בלבד ומלח. לא כל, אתה יודע, זה א' א', אישה אחת אמרה, בסדר, אמרו, אז אתה צריך להיות ריאלי ולחיות במציאות שלנו, כן, בבקשה. אני רוצה רק יחד לתוספת, ולאותה מסיבה, אתה לא רואה את זה, נראה כאן של משיבה שאלה, וזה גם נראה לתחרות. מכיוון שסיט אמורה לקרוא את המסיבה, והיו טענות לכך שזה משבש את היחסים בין ישראל ומצרים, אבל אני רציתי להתרגיל ובדקתי שאותות רכבות עמוסות כל 5 דקות מאלעד לאשדוד, הם לא יעבירו טרקשן ממה שקורה בקלאציון. זה לא, למה מהקולגות שלי יוצאו אותם? גם בארץ, מדברים עוד אלטרנטיבה לקלאציון, לא אלטרנטיבה, זה לא ציפורי. תודה רבה. יש לי 60 שניות, אז אני רוצה להגיד ככה. אחד, אנחנו עושים יום עיון בנושא שעל פניו נראה לי פשוט נורמליזציה. אין לי מושג אם מה קם כאן בבוקר ומה ציפיתם, אבל אני בטוח שאני יוציא עכשיו גם עם תובנות, גם עם מסקנות, ואני מקווה בעיקר עם שאלות, כי זאת דרכה של האקדמיה. אני רוצה להגיד תודה מיוחדת. אחד, לחן פרידברג, שהייתה איתי לאורך כל הדרך, ועשתה איתי את היום הזה. שהיה בצוות ובנה ותכנן וחשב איתי ביחד. תודה לדוקטור רונן כהן, שהאמין בחשיבות של הנושא, תמך, עודד, גיבה את ההכנות, התלבטנו, חשבנו ביחד, באמת היה תענוג לעבוד. לסיכום, לאניה ולג'לית על המערכת, אין מה לדבר, זה פשוט לא קורה בלעדיהם. ובעיקר לכם, קהל, שבאתם, השתתפתם, הגעתם, אני מקווה שאתם קצת הסכמתם. אני מאחל לכל הסטודנטים שפה, חופשת...